של פייסבוק, אותו פייסבוק שאתם מכירים, והספרייה הלאומית של מדינת ישראל, עושים שיתוף פעולה עם דברים מן העבר. עוד מעט תראו תמונות מרהיבות שנמצאו, הנה תמונה אחת למשל, ודוקטור חזי עמיאור, העוצר אוסף ישראל של הספרייה הלאומית, יסביר לנו מה אנחנו רואים. שלום לך, דוקטור. שלום וברכה. איזה כיף, מה אנחנו רואים? מהר. פה אנחנו רואים עכשיו תמונות מביקור של מנצ'סטר יונייטד בישראל, ראשון שלהם, הם היו בסיקו חמאז, זה שנת 72, והם באו למשחק נגד קבוצה משותפת של מכבי והפועל תל אביב, ככה היו עושים פעם. הסיפור מהצד של זה שהכוכב הראשי שלהם, ג'ורג'י בסט, ממש אחד מכוכבי אנגליה בכל הזמנים, הבריז ברגע האחרון מהמשחק. אתה מדבר איתי על ג'ורג'י בסט ואני רואה את אורי זוהר בלי זקן ובלי עטפות. זה נושא אחר, כן, זה נושא אחר. אנחנו חושפים לכבוד 70 שנה לישראל, אנחנו חושפים פריטים חדשים מהאוספים הגדולים שלנו, אנחנו עושים את זה בכמויות מאוד מאוד גדולות, אבל לרגל שיתוף פעולה עם פייסבוק ישראל, אנחנו מעלים לרשת חומרים נוספים ומעניינים. זה יכול להיות אוספי תצלומים, אוסף התצלומים הקודם שראינו, מאוסף מאוד מיוחד של סוכנות לצילומי עיתונות. יום ים למשל, יש תמונה כזאת, יום ים משנות ה-30. יום ים, אנחנו עכשיו בקיץ, יום ים משנות ה-30 זה תיעוד של מפעל חינוכי גדול, של הכשרת נוער להיות ימאים, והיו עושים מין פסטיבל שנתי כזה בסוף האביב, היו מראים, כמו אולימפיאדה קטנה כזאת, מראים את איך אפשר, איך משיטים את המפרשיות, ואיך לומדים את מקצועות החובלות וכל זה. וים בישראל זה כמובן הרבה יותר מזה. כאן למשל אנחנו רואים תמונות של שביתת המצילים בשנת 69 בתל אביב. המצילים שבתו כי הם רצו תוספת שכר על שבת, אבל כולם באו לים, כולל המצילים עם המשפחות שלהם. והחופים היו קדושים. אז הזכרנו את אורי זוהר קודם, והוא מככב בתמונות האלה גם. נכון, אורי זוהר משתחרר פה, אנחנו רואים תמונה שלו יחד עם אריק איינשטיין על במה בתיאטרון החמם ביפו של דן בן עמוס וחיים חפר, מהאוסף, מהארכיון של חיים חפר אצלנו בספרייה הלאומית. מצאנו שם אלבומי תמונות שהם מתועדים עם ההצגות האלה של תל אביב הקטנה, של סיפורי הרב, ממש בתחילת דרכם, כאזרחים, אחרי שמשתחררים מהצבא. כל האוצר הזה, איפה הוא היה חבוי כל השנים האלה? האוצרות האלה נמצאים בספרייה הלאומית כל הזמן, אנחנו נמצאים בשלב מתקדם מאוד של דיגיטציה. ואז נחשפים דברים ששכחתם שהם קיימים אולי. נחשפים דברים, מדובר בכמויות מאוד מאוד גדולות, מיליוני פריטים, ונחשפים דברים לעיני הציבור. המטרה שלנו היא שהציבור יכיר את זה, ופייסבוק עוזרים לנו לקדם את זה. איזה עונג. ופייסבוק מה? לוקחים חלק באיזה דרך? פייסבוק עוזרים, פייסבוק זאת פלטפורמה שכולנו מכירים, שהציבור חשוף, אפשר בקלות לחשוף אנשים לויז'ואל ולמידע מעניין, ובתור דף הפייסבוק של הספרייה הוא דף מאוד מאוד פעיל, ופייסבוק עצמם גם כן לרגל שנת ה-70 עוזרים לנו, למשל בקריאייטיב יצירה של סרטונים כאלה שמבוססים על האוספים שלנו. יש פה גם סיוע של פרו בונו של חברת, של משרד פרסום באומן בר רבנאי, שכדאי להגיד להם תודה. איזה יופי של דבר. קצת נוסטלגיה, מה רע? מה רע? לא רק נוסטלגיה, גם לימוד. היסטוריה, בוודאי, בוודאי. טוב, מילה אחת על מנצ'סטר יונייטד, אתה יודע, מסי הבריז לנו השנה וכולנו היינו בטלטלה רגשית גדולה, ועכשיו אתה אומר לנו שגם מנצ'סטר... מנצ'סטר הגיעו, אבל הכוכב שלהם הבריז, הוא היה טיפוס, הוא הפתיע גם את הבוסים שלו. אבל הם באו, נתנו 2-1 קטן והלכו. מה שמעניין זה שזה לקוח מתוך אוסף של, אמרתי, של סוכנות צילומי עיתונות של דנה דני, אדם שהקים סוכנות צילומי עיתונות שהצלמים שלו פרוסים בכל הארץ. באותו ערב שהיה המשחק, קרה גם הפיגוע המפורסם בשדה התעופה בלוד, של, עם 25 הרוגים, שבהם נהרג אח של הנשיא קציר, הפיגוע עם המחבלים היפנים, וכמובן, הצלמים היו גם שם. יש לנו תיעוד, זה ממש ממחיש, שני אירועים שונים לחלוטין, משחק כדורגל בינלאומי ופיגוע, ובאמת זה מראה איך האוספים שלנו כל כך כל כך רחבים, ומאפשרים לחסות כל כך הרבה דברים בבת אחת. נכון. טוב, כל הכבוד לכם על המיזם המשותף הזה, כמובן כדי לחשוף את האוצרות של ההיסטוריה שלנו, המודרנית, בת זמננו, כאן במדינת ישראל. דוקטור חזי עמיאור, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה לכם. מהתמונות המרהיבות האלה.